משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר באה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בבא מתחילה. איזו מילה בבא מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בגא מתחילה. איזו מילה בגא מתחילה? משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בדה מתחילה. איזו מילה בדה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר באה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בבא מתחילה. איזו מילה בבא מתחילה? משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בזה מתחילה. איזו מילה בזה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בך מתחילה. איזו מילה בך מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בתא
מתחילה. איזו מילה בתא מתחילה? משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר ביה מתחילה. איזו מילה ביה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בקה מתחילה. איזו מילה בקה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בלה מתחילה. איזו מילה בלה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר במה מתחילה. איזו מילה במה מתחילה? משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בינה מתחילה. איזו מילה בינה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בסה מתחילה. איזו מילה בסה מתחילה? ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר באה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה?
משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בפה מתחילה. איזו מילה בפה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בצה מתחילה. איזו מילה בצה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בקה מתחילה. איזו מילה בקה מתחילה? משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר ברע מתחילה. איזו מילה ברע מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בשה מתחילה. איזו מילה בשה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בתה מתחילה. איזו מילה בתה מתחילה?